שלום לכולם, אנחנו נמצאים עכשיו בפתיחת שנה חדשה, ובשנה האחרונה העולם עבר טלטלה גדולה מאוד, כל מה שקרה. לאן אנחנו הולכים בשנה הבאה? מה יקרה בשנה הבאה? יהיה יותר טוב או יותר גרוע? העולם הולך לטוב, העולם הולך לרע. אז לא צריך להתאמץ יותר מדי בשביל התשובה הזאת. התנ"ך מלא, התורה מלאה, שהעולם הולך ליותר טוב. וגם אפשר לראות את זה במציאות, איך העולם הולך ומשתפר, פשוט הולך ומשתפר, בכל תחום, ברפואה העולם משתפר, בתוחלת חיים העולם משתפר, באיכות חיים העולם משתפר, מערכת המשפט בעולם משתפרת, יש עוד מה לתקן. העולם כבר לא אלילי כמו שהיה פעם, יש הרבה דברים שהעולם משתפר בו, מלחמות יש פחות מה שהיה בעבר, רק לזכור, מלחמת העולם הראשונה והשנייה, מתו עשרות מיליונים, אולי יותר. ברוך השם, העולם היום מבין שהמטרה בחיים לא לשחוט ולהשמיד כמה שיותר אנשים. העולם בתהליך תיקון, הוא לא הגיע לסופו, וכל שנה הוא עולה עוד מדרגה. וגם השנה, זה עכשיו, שנת תשפ"א. אנחנו הולכים לצמוח יותר, לעלות יותר, שהעולם יהיה יותר טוב. העולם זה גם אנחנו. העולם זה גם עם ישראל שצריך להיות יותר טוב. כל אחד באופן אישי צריך להיות יותר טוב. מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכלים ואת האורות להיות יותר טובים, שהעולם באמת יהיה הרבה יותר מבורך. שנה טובה ומבורכת. במיוחד לכל החבורה שמתמידה ללמוד שיעור תורה קבוע, בשפה פורטוגזית. השם יברך אתכם, שיהיה לכם כפל כפליים של הברכה, לשנה טובה ועוד יותר טובה. חזקו ואמצו.